איזה צבע אנחנו? הם היו אדום אתמול. איך קוראים לזה שהכדור יוצא לבחוץ? למה הם לא מוסרים לזה עם השחור? לא כואב להם באצבעות של הרגליים שהם בועטים? ממי, בוא רגע. ממי, מה זה נבדל? ממי, מה זה נבדל? זה נבדל? איך עשו את הפסים בדשא? ממי, פאול זה טוב לנו? למה הוא תופס את הכדור עם היד והם לא תופסים את הכדור עם היד? למה הגרביים שלהם עד למעלה? ממי, תראי מגף. זה חתיך. משעמם. נו, מעברה שלי. ממי, אני בא, אתה מעביר. ממי, פאול זה... ממי. ממי! ממי! ממי? מה, עוד פעם כדורגל? נבדל. הבנתי מה זה נבדל. היה נבדל. מה זה נבדל? ממי, אתה יכול להנמיך שנייה? ממי, תנמיך טיפה. אתה יכול להגביר. תנמיך טיפה. אתה יכול להקליט ולראות אחר כך? ממי, מה זה נבדל? ממי, עוד כמה חציות יש. ממי, תעשה לי נס. ממי, לעשות לך שייק? אני עושה לך שייק! מי עשה לך שייק? אתה לא אוהב אותי. מי אוהב אותי? אז מה אמרתי? אתה יכול לחזור על מה שאמרתי? אתה לא יכול לחזור על מה שאמרתי. כי אתה זז. ממי, תקרא לי שבקאם יעלה. למה ברזיל לא ביורו? פיקה לגול. ממי, מי ניצח? מי?